אני הולך ללמד אתכם להכין המבורגר ביתי מושלם כמו של מסעדות. כל סוג בשר שהוא טרי, שהקצב ממליץ לכם עליו, הוא טוב. אבל הדבר היחיד שחשוב בבשר להמבורגר, 30% שומן. לישה טובה בעצם מתבצעת על ידי אגרופים. בעצם הלישה הזאת, מה שהיא עושה, היא גורמת לבשר להתחבר על ידי החלבון שלו, ובעצם הוא לא יתפרק לנו בשום מצב. ברגע שאנחנו הופכים את הקערה והבשר לא נופל והוא נראה מחובר, עשינו את שלנו. אני נותן לבשר עוד איזה 5 דקות במקרר, להתחבר עוד יותר. על הבשר אנחנו שמים מלח ופלפל, לוקחים משהו כמו 200 גרם בשר, ובעצם מחזקים את ההמבורגר עוד יותר. לוקחים את הרינג ומתיחים את הבשר בתוכו. כל המטרה של כל מה שעשינו עד עכשיו היא בעצם לחזק את הבשר. מה שנחמד בהמבורגרים, שהם יכולים לספוג הכל. וודקה, יגר מייסטר, רוטב וסטרשר, רוטב ברביקיו, לתוך ההמבורגר. היום אני אעשה לנו טוויסט מיוחד להמבורגר, עם אנשובי. בהנחה שאנחנו עושים את ההמבורגר בבית, במטבח, אנחנו צריכים אחוות חזקה, מסיבית, או פלנג'ה בבית, על הגריל. מניחים אותו פעם אחת, ואחרי 2.5 דקות בערך הופכים אותו. הדרגה הכי טובה להמבורגר, דרגת מדיום. לא יותר מזה. כשרואים שהוא מתחיל לתפוס צבע למטה, רק אז אפשר להפוך אותו, לא לפני. הגענו לחלק האחרון, הכנת ההמבורגר. זה השלב שכל אחד יכול להתפרע איך שבא לו. אז בפעם הבאה שבא לכם המבורגר מסעדות, תכינו לבד בבית.